רבותיי, אני אומר לכם את האמת. לצערי, אני שומע היום כל מיני שטויות וכל מיני אבלים. סוף העולם, כל מיני מילים של נבואות זעם, יקרה ככה, יקרה... אני רוצה לומר לכם משהו. אבל שם טוב הקדוש היה אומר, תדע לך, הרבה צרות שיש בעם ישראל, זה בגלל הפה של רבנים שמדברים רע על ישראל. תשמעו מילים של הבעל שם טוב. למה לדבר כאלה דברים? אם תשמעו באמת גדולי תורה אמיתיים, לא תשמעו אותם בחיים אומרים דברים כאלה, בחיים. לא תשמעו לא את הרב מוצפי, לא את מרן הרב עובדיה, שיבדל לכם הרב מוצפי. לא תשמעו את הרב, לא תשמעו בחיים שלכם. מי זה כל הכוכבים האלה, כל אלה שרוצים לתפוס כותרות, יהיה ככה, אני אומר לכם שבוע הבא, מי אתה אומר לנו, מי אתה? מה כל הדיבורים האלה, מה כל הקשקושים האלה? זה מה שצריך להוציא מהפה עכשיו? כי השם דיבר טוב על ישראל. למה? לא סבלנו מספיק? רבותיי, העם הזה סבל הרבה. סבל יותר מדי. גירושים, שואות, אינקוויזיציות, מה לא? צרות צרורות מאז ועד עולם, תמבנו מראות השש כוחנו מצרות. יכול מישהו לבוא להגיד שהעם הזה צריך לקבל עוד מכות? די! רבותיי, די! אני אומר לכם, די! אין, לא יהיו צרות. יהיה טוב. עכשיו עם ישראל מתחזק. עכשיו זה הזמן לדבר טוב. מה זה הקשקושים האלה? אחרי סוף העולם, יבואו לפה, כולם, אני שומע אנשים, יושמדו, תגידו, איך אתה מוציא מילים כאלה? אני אומר לכם, אני מתעלף. איך אתה מוציא כאלה מילים מהפה שלך? תגיד לי, מה אתה אומר שם? יש לספר על הבעל שם טוב הקדוש שפעם הגיע למישהו לסעודה שלישית. אתה יודע מה זה שהבעל שם טוב עושה לך סעודה שלישית? זה אין לך, אני שומע את הרעש שלך נשארת לנצח, היא לא עוזבת. בעל שם טוב, יבלה, בעל שם טוב איתך בבית. בעל שם טוב בעצם סעודה שלישית, פתאום באמצע הסעודה הוא אומר לו, קום, על הבעל בית, לך לבית כנסת שם, יש שם עכשיו דרשן, תפוס אותו מהאוזן, תוריד אותו, תגיד לו שאני קורא לו. באמצע הדרשה. תביא אותו לפה. זה הולך, מביא אותו. הביא את הבעל שם טוב, אבל הלך, קרא לו, אמר הבעל שם טוב, קורא לך. זה רעד, הגיע לבעל שם טוב. אומר לו הבעל שם טוב, למה אתה בדרשה שלך מקטרג על עם ישראל? אתה רוצה שנחזור לך למילים שאמרת? מה שאתה עושה, תדע לך, אתה מביא לעם ישראל קטרוגים, אתה מביא לעם ישראל צרות. יש כאלה גם מתפארים. הבטחתי לכם שימותו, הנה מתו. תגיד לי, מה אתה? מחשב זולו? תגיד לי, מה העניינים איתך? הוא מבסוט, הוא מתגאה בזה. נכון, הבטחת, זה בגלל הפה שלך. למה אתה מדבר ככה? היה איזה אחד, לא רציתי להזכיר אפילו. יהיה בתל אביב מחבלים, יהרגו אנשים, למה אתה... הוא אמר וזה קרה, בגלל הפה שלו זה קרה. הוא התפאר אחר כך, אני אמרתי. אתה אמרת, שמעת מדבר ככה. למה? רבותיי צריכים לדעת. אברהם אבינו לא ככה דיבר לבני האדם. אברהם אבינו הכיר לאנשים את הטוב שאצל הקדוש ברוך הוא. לא הכיר להם את מידת החרון אף, את מידת האהבה שלו. אהבת עולם אהבתנו השם אלוקנו. בכל צרתם לא צר, השם בצער שעם ישראל בצער.